ט"ו בשבט, כתבה ריקי זקן. אך איזה ריח וחג שוב בפתח. מחייך לו כל פרח. שקדיה מתקשטת לכולם לשלום. מנופפת. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות. אך איזה ריח, ומגיע חג שמח. לכולם ברכות שולח. שהשמש תחמם הניצנים שיאירו בדרכים. ימסרו ריחות טובים למרחבים. יצאנו לראות בנים ובנות, להריח אילנות.